נכון? קרוב לסגול. זה החומר שממנו אנחנו מפיקים את התכלת. בואו תגידו אותי כולכם ביחד לשם מצוות ציצית. שם מצוות ציצית. תשפוך עכשיו את הכל לתוך הסיר. קצת קבוע שכולם יראו, יפה מאוד. כל החומר נכנס לתוך היורה, לתוך הסיר הגדול שלנו. יכול לשבת, תודה רבה. אנחנו מערבבים אותו טיפה. בסדר גמור. הלאה. יש לנו עכשיו מה החומרים הבאים שאנחנו מכניסים. יפה מאוד. כל הכבוד, אתה יכול לשבת. עוד בואו לפה. איזה צבע החומר? לבן. גם כן לא קשור לתכלת. בואו תשפוך את הכל. יפה מאוד. עכשיו זה קיבל גוון טיפה צהבהב. אתה יכול ללכת, צהבהב ירקרק. נערבב אותו. וחומר אחרון. בוא. לא קשור לתכלת. עכשיו זה קצת יתסוס. תסיסה. יפה מאוד. אנחנו נעשה את הדבר הבא. אנחנו נרביד את זה ככה לערעור. נעשה לו ככה משוך אחד לשני. ואני מחלק את זה ל... מה יערבב? סופית, אנחנו מחבר, זה בסדר? יפה מאוד. אנחנו סיימנו את כל הניסוי שלנו. הכנף, טיל, תכלת. אם נסתכל סביבנו במהלך התפילה, חידוש מצוות התכלת מעורר שאלות. נראות לכם מה יצא מהצבע. הוצאתי עכשיו את הצבע שהיה בצל. אתם יכולים לראות את זה, כרגע זה צהוב, בכלל לא נראה קשור. אנחנו ניקח קצת מים, אנחנו נעזור לו לתהליך של החמצון. אנחנו נשפוך עליו טיפה מים, לאט לאט הוא מקבל גוון שהוא יותר כהה. ואנחנו יכולים לראות שלאט לאט הצהוב הולך ונהיה סגול. אנחנו יכולים לראות כמות של צבע קצת יותר גדולה שצבעתי. אנחנו יכולים לראות את הבדלי הגוונים בצורה טובה. זה צמר שנשם אוויר ככה חצי יום בערך. הוא כבר קיבל גוון ממש יפה, זה בכמות טיפה יותר גדולה. אנחנו יכולים לראות את ההבדל בין הסגול שלא היה בשמש לבין התכלת שהייתה בשמש. ואנחנו יכולים, עכשיו אנחנו נוציא את מה שהיה בשמש וגם עליו אנחנו נשפוך מים. ואנחנו יכולים לראות שהוא קיבל גוון, שהוא מקבל גוון, שהוא הרבה יותר תכלת. קצת אותו, ואנחנו יכולים לראות שהוא מקבל גוון הרבה יותר בהיר. אפשר לשים לב להבדלי הגוונים בין הגוון הכהה שהוא הארגמן לבין הגוון הבהיר שהוא התכלת. כן? ולאט לאט כשהזמן יעבור אז הוא מתאפס בצורה הרבה. נעת הספיר וחרץ אל השמיים לתואר שעמדה לפניו בשעת השעבוד. בכיסא